תעבור צד שלי. אני מקווה. רן, תביא לפריים את ה... אפשר לעשות איזה תמונה כזאת של... כן, כן, נו, אז תיכנס לפה. לי, תסתכלי למצלמה. אבא, אני רוצה גם לעשות התחייבות. בטח. כולם יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לקאמי. היום יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לקאמי. חג שמח וזרע פורח, היום יום הולדת לקאמי. חג שמח וזרע פורח, היום יום הולדת לקאמי. יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת נבע, ואני שמחה להולדת כי גדלתי בשנה. הופ הופ טרלה גדלתי בשנה, הופ הופ טרלה גדלתי בשנה. תרועה, תרועה, יום הולדת, יום הולדת נבע, תרועה, תרועה, יום הולדת, יום הולדת נבע. טוב, מי רוצה לך? יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לקאמי. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לקאמי. חג שמח וזרע פורח, היום יום הולדת לקאמי. חג שמח וזרע פורח, היום יום הולדת לקאמי. אין חגיגה, יאללה ליאור. בלי עוגה. אין חגיגה, בלי עוגה. איפה העוגה? יאללה, עכשיו רגע, בואו לפני שהנרות נחמים לגמרי, נתחיל שהילדים שיעזרו. כל הילדים, כל הילדים, נועם, גם אתה? לקחת לעשות באוויר, פור. באוויר, 3, 4, עד 120 שנה.